שלום, אני מיכאל דושינסקי, English to follow, מקליט הפטרה של שביעי של פסח, שירת דוד בספר שמואל ב' פרק כף ב'. שלום, חג שמח and שבת שלום. I'm recording and filming the הפטרה for the seventh day of Pesach, which is the Song of David, Second Samuel, Shmuel Bet, Chapter 22. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת ביום. הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול, ויאמר, אדוני סלעי ומצודתי ומפלתי לי, אלוהי צורי אחסה בו מגיני, וקרן ישעי משגבי ומנוסי, מושיעי מחמאס תושיעני, מהולל אקרא אדוני ומאויבי יבשע. כי אפפוני משברי מוות, נחלי וליאל יבעתוני, חבלי שאול סבוני, קידמוני מוקשי מוות. בצר לי אקרא אדוני, ואל אלוהי אקרא, וישמע מי היכלו קולי, ושבעתי באוזניו. ויתגעש ותרעש הארץ, מוסדות השמיים ירגזו, ויתגעשו כי חרה לו, עלה אשן באפו, ואש מפיו תאכל, גחלים בערו ממנו, וית שמיים וירד, וערפל תחת רגליו. וירכב על קירוב ויעוף, וירא על כנפי רוח, וישת חושך סביבותיו, סוכות חשרת מים עבי שחקים, מנוגה נגדו בערו גחלי אש, ירעים מן שמיים אדוני ועליון ייתן קולו, וישלח חיצים ויפיצם, ברק ויהום, ויראו אפיקי ים, יגלו מוסדות תבל, בגערת אדוני מנשמת רוח אפו, ישלח ממרום ייקחני, ימשני ממים רבים, יצילני מאויבי עז, משונאי, כי אמצו ממני, יקדמוני ביום עדי, ויהי אדוני משען לי, ויוצא למרחב אותי, יחלצני כי חפץ בי, יגמלני אדוני כצדקתי, כבור ידי ישיב לי, כי שמרתי דרכי אדוני, ולא רשעתי מאלוהי, כי כל משפטי, כי כל משפטיו לנגדי, וחוקותיו לא אסור ממנה. ואהיה תמים לו, ואשתמרה מאבוני, וישב אדוני לי כצדקתי, כבורי לנגד עיניו, אם חסיד תתחסד, אם גיבור תמים תתמם, אם נבר תתבר, ואם עיקש תתפל, ואת עם עני תושיע, ועיניך על רמים תשפיל. כי אתה נרי אדוני ואדוני, יגיע חושקי, כי בך ארוץ גדוד, באלוהי אדלג שור,
האל תמים דרכו, אמרת אדוני צירופה, מגן הוא לכל החוסים בו. כי מאל מבעל עדי אדוני, ומצור מבעל עדי אלוהינו, האל מעוזי חיל, ויתר תמים דרכי. משבר רגלי כאיילות, ועל במותי יעמידני, מלמד ידי למלחמה, וניחת קשת נחושה זרועותי. ותיתן לי מגן, מגן ישעך, וענותך תרבני. תרחיב צעדי, תחתני ולא מעדו קרסולי. ארדפה אויביי, ואשמידם ולא אשוב עד קלותם, ואכלם ואמחצם ולא יקומון, ויפלו תחת רגלי, ותזרני חיל למלחמה, תכריע כמי תחתני, ואויביי תתלי עורף, משנאי ועצמיתם, ישעו ואין מושיע אל אדוני ולא ענם, ואשחקם כאפר ארץ, כתתחוצות עדיקם ארכאם, ותפלטני מריבי עמי, תשמרני לראש גויים, עם לא ידעתי יעבדוני, בני נחר יתכחשו לי, לשמוע אוזני שמעו לי, בני נחר ייבולו, ויחגרו ממסגרותם, חי אדוני וברוך צורי, וירום אלוהי צור ישעי. האל הנותן נקמות לי, ומוריד עמים תחתני, ומוציאי מאויביי, ומקמי תרום ממני, מאיש חמסים תצילני. על כן עודך אדוני בגויים, ולשמך אזמר מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד למשיכו, לדוד ולזרעו עד עולם. חג שמח.